שלום לכם, ברוכים הבאים לאפקט הפרפר. אנחנו מאוד שמחים שהצטרפתם אלינו. היום אנחנו נארח באולפן את מנהל ההשקעות והסופר ארז צדוק. נדבר איתו וננסה להבין קצת יותר על עולם ההשקעות והכוחות שפועלים בתוכו. בפתחה של השנה ה-65 לקיומה של מדינת ישראל, יצאנו לשאול אתכם מה דעתכם על המצב במדינה, מה טוב, מה רע, תשובות בהמשך. בפינת האינטרנט נדבר על שקיפות שלטונית. שלום, ערן שיוביץ. שלום, ערן קוץ. מה שלומך היום? בסדר גמור, ואתה? בסדר, 4 בספטמבר, בחירות. כן. ככה אומרים, יש כאלה שרוצים... יש הסכמה. יש כאלה שרוצים אוקטובר. יש כבר הסכמה? לא, יש הסכמה. יש תוקף רשמי, יושב ראש סיעת הליכוד, זאב אלקין הגיש הצעת חוק לפיזור הכנסת, ומדובר על 4 בספטמבר בחירות. שזה די עצוב. עצוב? כן, כי בטוח, לא משנה מה הסיבה, זו סיבה לא טובה. יש כאלה שמדברים על זה שסיבה זה יחסי חוסר האמון בין שר החוץ לראש הממשלה. יש כאלה שאומרים שפשוט כדי לעבור את המחאה של הקיץ בשלום, אז עכשיו הולכים לבחירות כדי להרגיע את השטח. יש כאלה שאומרים שהתקציב של שנה הבאה הולך להיות תקציב צנע כמו באירופה, אז כדי להתמודד עם זה הולכים לבחירות. אז לא משנה איך אתה מסדר את זה, דווקא עד שחשבנו שסוף סוף נראה איזשהו ממשלה שמגיעה לתום הקדנציה, גם הפעם זה לא קורה. והכי עצוב זה שאנחנו הולכים בזבז הרבה מאוד כסף, זאת אומרת, כל קמפיין בחירות כזה, כל בחירות כאלה זה... כן, זה הרבה מאוד כסף, כמה מאות מיליונים למשק, לא לדבר על זה שכל החבר'ה עסוקים בבחירות, ולא לשפר את המדינה או לנהל את מה שצריך לנהל, אז לא סימפטי כל כך. טוב, אני לא יודע איזה ציורים יש לך בבית, אבל... של הילדים. הילדים משקיעים. אז יש מסתבר שיא חדש, הצעקה של מונק, הציור המפורסם, נמכר ב-120 מיליון דולר, סוטביז מכרו אותו, זהות הקונה אגב לא ידועה, מחיר הגבוה ביותר ששולם עבור יצירת אומנות, שובר את השיא של פיקאסו, עם 106.5 מיליון דולר. וזה דוגמה קלאסית, אני חושב אפילו, היא עוברת את הדוגמה של קולה, שלקחו מים שחורים עם סוכר, וזה הפך להיות טעם החיים, אז זה אפילו שובר את זה, בלהראות עד כמה כוח יש לסביבה ולחברה, שהיא עכשיו אומרת, הדבר הזה זה דבר טוב, דבר מקורי, ולכן אנשים מוציאים מיליוני דולרים על זה. יש הרצאה מאוד מעניינת בטד, על כך, על סיפור שהיה, על גרינג, כן, גרינג מאיפה הוא היה, מהאסס, לא זוכר. גרינג היה מנהל חיל האוויר, מפקד חיל האוויר, בעצם מספר 2. נכון, אז הוא היה מפקד חיל האוויר, והוא קנה בזמנו ציור מאוד מפורסם, בזמנו בכמה מיליונים, שאחר כך התברר כזיוף. כן. ואז מראים לך את שני הציורים, את המקורי ואת הזיוף. ואין הבדל ביניהם. כן. אבל הזיוף לא שווה כלום, והמקורי שווה כמה מיליונים. הסיפור הוא שזה התגלה בעת משפטי נירנברג, שהוא לא הביע שום חרטה לדברים הנוראיים שהוא עשה כמספר 2 של היטלר, אבל כשהוא שמע על הסיפור הזה, הוא השתגע והתאבד. וואלה. אז זה הפואנטה בעצם. אז גם מיליון דולרים וגם בן אדם התאבד, למה? כי זה לא מקורי. כי זה לא מקורי. עכשיו, מה הקטע שזה מקורי? הרי אם אתה תולה את זה בבית, זה נראה אותו דבר. נכון. זה פשוט הערכת החברה. שהחברה אומרת, עכשיו, זה המקורי, זה חשוב, זה עכשיו של אותו צייר, משהו, לא יודע מה, ועל זה אנשים מוציאים מיליונים, שבכסף הזה היינו, בוא נגיד, הרבה אנשים היו יכולים להיות מעל קו העוני, אבל בסדר, כל חברה ומה שהיא מעריכה. ראש ממשלת הולנד מתפטר עקב כישלון של המסע ומתן על תוכנית הצנע, דיברת על תוכנית צנע גם בהולנד, הוא הודיע על כך למלכה ביאטריקס על המהלך הזה, ושוב, לא הצליח המסע ומתן הקואליציוני שזה, בעניין שזה הזה. שזה אני לא מבין לגמרי, עכשיו כל העולם נמצא בבחירות, כמעט אירופה, ארה״ב, גם עכשיו בישראל, כולם הולכים לבחירות, וכולם עדיין רוצים להיות בשלטון. ועם המצב הכלכלי הנוכחי, לא ברור למה אתה רוצה להיות בשלטון. כאילו, זה די ברור שעכשיו התקופה שהולכת לבוא, הולכת להיות תקופה מאוד כואבת, מאוד לא סימפטית, אז... אבל כנראה הרצון ככה לכבוד ולשליטה הוא קצת יותר גדול מנראות המציאות, אבל... תשמע, לדעתי אנחנו נראה עוד הרבה מאוד... עוד הרבה מאוד ממשלות מתחלפות. זה פשוט דוגמה הבעיות... שאנחנו מתמודדים איתם ואנחנו רואים אותם כאן בתוכנית, גם הבעיות הכלכליות וגם בעיות בריאות ובעיות הגירה, הן בעיות בקנה מידה גלובלי. והם, הם,
היכולת לפתור אותם עוברת רק דרך שיתוף פעולה של הרבה מאוד מדינות, וזה עושה את אותה ממשלה הנבחרת הרבה פחות רלוונטית ביכולת של להשפיע על הבעיות או בכלל לשנות משהו בתנאים כאלה. ולכן אנחנו, לדעתי אנחנו נראה כמה וכמה מדינות כאילו כמה וכמה ראשי ממשלה מתחלפים מתוך ניסיון לא מוצלח להתמודד עם הבעיות, שבאמת הדרך היחידה לפתור אותם זה איזשהו שיתוף פעולה של כמה מדינות ביחד מתוך איזו ראייה כוללת לטווח ארוך, שזה דבר שקצת שכחנו בריצה מבחירות לבחירות. כן, וזה מה שיקרה בתקופה הקרובה, באמת מערכות בחירות באיזה, אני ראיתי באיזה 10 מדינות באירופה, ממש בימים האלה. וגם אלה שנבחרו לא זוכים לאותה מדי פופולריות. כן. חוץ מפוטין שמפרסם תמונות שלו צד בעיתון וזה, זה סיפור אחר. זה סיפור אחר. טוב, אנחנו רוצים לעבור לעניין קצת אחר, מעט באיחור, שבוע לאחר חגיגות יום העצמאות, המשוך מלחמות הקצף, פטישי הפלסטיק וענני המנגל. יצאנו לרחוב לשאול אתכם, איך אתם מסכמים את החיים בישראל אחר 64 שנים של כחול לבן? הנה התשובות. חגגנו יום הולדת 64 למדינה. איך היית מסכמת בכלליות את המצב של האומה שלנו? מה טוב, מה רע לדעתך? מה שטוב, אני חושבת במדינת ישראל, בעם היהודי, שהם יודעים להיות מאוחדים ולהיות אחד עם השני ברגעים שצריך, וזה היופי בלהיות בישראלי. חג העצמאות מוציא מאיתנו הרבה חגיגות, וזה דבר מדהים, רק אז אנחנו באמת רואים את את הליכוד של העם. א', הגענו להישגים עצומים. להקים מדינה בזמן כל כך קצר ולהגיע לכאלה הישגים זה מרשים מאוד. מדענים, ייצור, אנחנו יכולים לפתח לחול, ללמד אחרים, חקלאות, מכשירים, מטוסים. זאת אומרת, הראש היהודי הוא מאוד חכם. נוסעים מעבר לים בשביל להציל אנשים, וזה לא מובן מאליו. לא קיים בארצות אחרות, עד כמה שאני יודעת. תאמיני לי, אנחנו עוד לא יצאנו מארץ בכלל. מרוב שכל כך טוב פה. מה לא טוב פה בעינייך? בגלל שאני באה מתחום החינוך, אני חושבת שדרוש שיפור כל מערכת החינוך בתחום הזה. מערכת החינוך די לקויה, המצב הביטחוני. אז זה יתבטא בכל התחומים, כי הכל מתחיל מחינוך. מבחינה כלכלית קצת יכול להיות יותר טוב, צריך קצת שיפור לעזור לאנשים קצת... קצת יוכל להתקלקל יותר טוב. אני כמורה לעתיד אנסה לעשות הכל להוביל לשינוי. מסר קצר שלך לאומה. הייתי שמחה אם האנשים פה היו קצת יותר רגועים וקצת יותר סובלניים אחד לשני. קצת יותר פתיחות, קצת יותר סובלנות לאנשים אחרים, לחברה. עם ישראל, גם אחרי כל מה שהוא עבר, עדיין חי וקיים. זה אומר שיש משהו באמת שמאחד אותנו, משותף לנו, שדווקא ברגעי משבר אנחנו אחד עם השני. ואולי ככה להתחיל בקטן ויקרו דברים טובים יותר בעתיד. להמשיך להיות עם שעומד אחד לצידו של השני, להיות במדינת ישראל ולחיות במדינה הזאת, זה... אני חושבת שזו זכות וזה כבוד גדול, ושאין לנו ארץ אחרת מלבד ישראל. כן, שאוהביץ... איזה יופי, אה? נכון. תמיד, תמיד מדהים אותי היכולת של ישראלים לקטר כל כך הרבה, ועדיין, נגיד ברגעים כמו אלה, או נגיד בסקר סביעות רצון של יום העצמאות, אתה רואה כאילו עד כמה באמת... ובאמת הייתי, יצא לי להיות כאילו מעורב באיזשהו קמפיין ביום העצמאות, ש... באמת, אתה מרגיש את התחושה ואת הרצון של אנשים להיות ביחד, אתה מרגיש את השמחה הזאת עם הדבר המשותף. אתה שואל את עצמך, למה לא כל יום זה יום העצמאות? וכאילו... ואתה נותן לעצמך תשובה? כן, הדבר שאני לוקח מזה שיש באמת, יש באמת כזה פוטנציאל לטוב מאוד גדול בתוך העם הזה, מצד שני יש כאילו איזושהי הרגשה שלא ממצים את הפוטנציאל, וזה מאוד מתסכל. אז ככה אני מסכם את ה... יפה. אז עם הסיכום הזה אנחנו רוצים לעבור לנושא המרכזי שלנו, מיד אחרי המעברון. אנחנו רוצים לדבר על השקעות ועל שוק ההון, ואנחנו רוצים להגיד שלום עכשיו לארז צדוק, סופר, גם סופר, וגם מנכ"ל בית השקעות. שלום לך. כן, ערב טוב.
נגיד, לפני הכל, שיש ספר שלך שנמצא ברשימת רבי המחר, כבר, מה זה, כבר 4 שבועות אני מבין. כן. הסנדלר מקוקבן? נכון. על מה זה? זה בעצם סיפור משפחה, סיפור עלייה של משפחה מתימן לארץ ישראל בשנות ה-30 של המאה הקודמת, סיפור שמסופר לברוקר אמריקאי. בעצם זה ספר שהוא גם סוג של מסע אישי, שהוא התחיל מסיפור המשפחה שלי. כי סבא שלי עלה בגיל 16 מתימן לישראל, הם הלכו בעצם מעיר הבירה לעיר הנמל מספר שבועות ברגל ועל גבי חמורים במדבר, ויש איזו סיטואציה שאני זוכר עד היום, שלקחתי את סבא שלי בערוב ימה, וזה היה לפני 4 שנים, מחולון לרמת אביב לבית הוריי לחג, ועברנו על פני נתיבי איילון, וסבא שלי השתומם, הם היו אז יחסית חדשים, הוא הסתכל על הנתיבים והוא אמר לי, וואו, איזה פיתוח, איזה יופי, הוא לא אמר את המילה וואו, אבל איזה פיתוח, איזה יופי, וכשחקרתי את תולדות המשפחה, הבנתי את הפער העצום שהוא עבר בחיים שלו בעצם מלרכב על גבי חמורים וללכת ברגל במדבר שבועות, שהוא עשה את זה כאדם בוגר בגיל 16, ועד נסיעה בנתיבי איילון ברכב חדש וממוזג לרמת אביב. זה פער מטורף. והפער הזה מאוד עניין אותי. וזה עשה לך סוויץ' משוק ההון לתחום הסופרות. זה ולא רק זה. כשחקרתי את תולדות המשפחה שלי, הגעתי לסיפור אמיתי על סבא רבא שלי, שהוא היה בתימן סנדלר, מפה בסנדלר מקוקבן, וכשהוא הגיע לארץ הוא החליט שסנדלרות זה המקצוע שלו בגלות, וזה מקצוע גלותי, והוא רוצה מקצוע חדש פה בארץ ישראל, והוא החליט לסחור בקפה. והוא קנה קפה בכמויות מסחריות, חילק את זה לסקיות של 100 גרם, ובכל סקית הוא שם 110 גרם. והם היו עניים, הם חיו חיי רעב, עד שהם הסתדרו בארץ מבחינה כלכלית, ובאו אליו הילדים שם שאלו אותו, אבא, למה אתה שם 110 גרם? גם ככה אין לנו כסף, וכל הרווח שלך כמעט כולו הולך על הנושא הזה. אז הוא אמר להם, תראו, כתוב בספר משלי, אומצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. זאת אומרת, אם אני אשים 100 גרם בסקית של 100 גרם, מצאתי חן בעיני אלוקים, עשיתי את מה שצריך, הכל בסדר. אם אני אשים 110 גרם, קיימתי גם את הציווי, ימצא חן בעיני האדם. עכשיו, זה מה שהיה פעם. היום, הרי אתם יודעים, אנחנו נכנסים לסופר, המוצרים שאנחנו רוצים נמצאים בסוף. אנחנו צריכים לעבור דרכם דרך הרבה מדפים של פיתויים, עם מעגלה גדולה שלא נעים לנו כי צריך למלא אותה. מלמעלה יש לנו את הריח של הקרואסונים שבא דרך פתחי העברור מהמאפייה. זאת אומרת, המעדנים בפנים הם שקועים כדי שנחשוב שיש הרבה, אבל יש קצת. היום מרמים אותנו בכל מקום שאנחנו הולכים. והפער הזה בין מה שקורה היום של להרוויח יותר, ולהרוויח יותר זה תמיד על חשבון האחר, אם אנחנו מדברים על התחום שאני בא ממנו, להקות את השוק. מה זה להקות את השוק? אין פה ישות שקוראים לשוק שאני מכה אותה. אני מכה מישהו אחר. אני מרוויח על חשבונו. הפער הזה מהרצון לתת יותר ומהמצב היום הוא פער שנורא סקרן אותי להתמודד איתו. ואתה מביא את הניגוד הזה בספר? כן, הגיבור בספר הוא בעצם ברוקר אמריקאי, קפיטליסט, עשיר, אדם אגוצנטרי, ציני. הסיפור הוא סיפור הצלחה אמריקאי, מישהו שהתחיל מאפס. ואני זורק אותו לתימן, לכפר נידח, שהוא מוצא שם את בני המשפחה שלו, שחיים כמו במאה הקודמת, הם חיים בלי חשמל, עם הששיות נפט, תוכנים בבוקר את החיטה כדי לפות את הלחם של אותו יום, ואני שם שם את הברוקר ואני נותן להם להתמודד. ובשיחה הראשונה שלהם איתו, בארוחת צהריים שהוא מגיע אליה, הם שואלים אותו במה הוא עוסק. אז כמובן שברוקר בן נותן להם מושג מה זה. אז הוא אומר להם, אני קונה ומוכר חלק מהעסקים. אז הוא אומר לו, אוקיי, מה זאת אומרת חלק מהעסק? רגע, אנחנו סנדלרים. אז אם העסק שלנו טוב, למה שנמכור למישהו אחר חלק ממנו, אם נותן לו את הפרנסה, אתה אוכל את מה שאנחנו צריכים? עכשיו, אם הוא רע, למה שמישהו אחר יקנה? מילא, למה שאנחנו נמכור, אבל למה שמישהו אחר יקנה? משהו רע. עכשיו, אם אנחנו צריכים לפתח משהו, ניקח כסף ממישהו שיש לו ונחזיר לו אחר כך. כל המושג הזה של לקנות ולמכור חלק, לקנות ולמכור מניות בעצם, לא מובן להם. ואז הם עוד מרחמים עליו ואומרים לו, אנחנו מקווים שיש לך מספיק לפרנסתך והכל, כי לא נשמע לנו הגיוני, העסק הזה שאתה עובד בו.
אז אם אנחנו הולכים 100 שנה אחורה לאנשים מאוד תמימים ומאוד בסיסיים בהתנהלות שלהם, אנחנו פתאום מגלים שהמקום שהגענו אליו הוא מקום שלא תמיד הוא מובן, כמו שהוא מובן לנו. והמקום הזה יוצר הרבה, זאת אומרת, אם אתה מסתכל מתוך ראייה כזאת, נגיד, על השוק, על הכלכלה נגיד, או על שוק ההון אפילו, אז מה אתה רואה נגיד בעיניים כאלה, היום? תראה, היום אני רואה שוב איך, תראה, כולם מחפשים בעצם להקות את השוק, וכשאתה מכה את השוק, אתה מכה מישהו אחר. עכשיו, את יודע, אנחנו מסתכלים היום על כל הנושא של תספורות אג"ח, המושג שכולם מדברים עליו, בעצם שחברה אין לה כסף לשלם, ואז מי שילבה לה כסף מקבל חצי ממנו, חלק ממנו. כל זה טוב ויפה, כי מי שילבה כסף לחברה, אז הוא לקח סיכון. אבל כשהבעלים של החברה מושך הרבה מיליונים כל שנה או כל חודש, ממנה את הילדים שלו בני 24 לדירקטוריון, כשברור שאין להם שום תרומה לדירקטוריון, אין להם מושג מה קורה, אין להם מה לתרום, בשכר של מיליונים, את כל זה הוא עושה לא בחברה פרטית שלו, בחברה שהוא מחזיק בגרעין השליטה, אבל גרעין השליטה הזה זה מעט, את הרוב מחזיק הציבור, אבל הציבור לא שולט בגלל מבנה ההון של החברה. עכשיו, מי שנפגע מלא מכל משיכות הכספים האלה, אבל מהעובדה שאחר כך אין החברה כסף לשלם, זה כולנו. כי כולנו מחזיקים בחברה, בין אם זה דרך, אם מתמזל מזלנו, אז דרך מנהלי תיקים והשקעות פרטיות שלנו והכל. ואם לא, אז דרך קרנות הפנסיה שלנו וקופות הגמל. עכשיו, אותו אחד שבעצם לוקח את הכספים ואחר כך החברה לא משלמת, במי הוא פוגע? הוא פוגע, אני אגיד משהו שהוא טוענים שהוא דמגוגי, אבל הוא נכון. הוא פוגע בזקנים שאין להם את שחסר להם את הכסף לאוכל ביומיום, בפנסיה שלהם. ואיפה שם אותם יועצים או אותם אנשים שהיו אמורים עכשיו לקחת את הכסף ולטפל בו נגיד, או לדאוג. לשמור עליו. כן. הם לא מתוגמלים לפי, בוא נגיד, לפי עכשיו כמה הם הצליחו באמת לעזור או כמה. יש יותר, לאחרונה יותר ויותר אנשים שבאים ואומרים, אוקיי, לזה אני לא אתן יותר כסף, אני לא רוצה להיכנס פה לשמות, אבל זה לא החזיר, לא ניתן לו יותר כסף, בזה לא נשקיע יותר, את המניה של זה לא נקנה. זה לא מספיק, זאת אומרת, הבעיה היא הרבה יותר בסיסית. הבעיה היא שאותם אנשים שמתעשרים על חשבון החלשים, ואין לי בעיה להתעשר, אבל אין לי בעיה עם עשירים, אני עובד עם עשירים כל היום, אני מנהל כספים לאנשים ששווים מאות מיליונים, ואני מאוד אוהב אותם. אין לי בעיה עם להתעשר. שזה גם שאלה איך אתה עושה את זה, לאור מה שאתה אומר, אבל זה נגיע אחר כך. תראה, אין סתירה בין הדברים, אני חושב, כי שוב, אין לי שום בעיה עם התעשרות, כל עוד היא נעשית בדרכים מוסריות, אני לא מדבר על חוקיות, זה נושא אחר, כל עוד היא נעשית בדרכים מוסריות ולא על חשבון החלשים. יש לי בעיה עם התעשרות על חשבון החלשים, היא התעשרות פסולה בעיניי, והדבר שעוד יותר בעייתי הוא שאותם אנשים שמתעשרים על חשבון החלשים, הם מהווים מודל לחיקוי. וברגע שהם מהווים מודל לחיקוי, אז שינוי לא יקרה פה. זאת אומרת, אתה אומר שהבעיה היא בעיה ערכית בעצם. הבעיה היא בהחלט בעיה ערכית. תראה, כל המשבר בשוק ההון, הוא התחיל מבעיה ערכית. המשבר הנוכחי, אני מאמין שגם משברים אחרים, אבל המשבר הנוכחי התחיל מבעיה ערכית. הרי מה שקרה בעצם בעשור האחרון, יש מגמה מאוד חזקה של גלובליזציה. גלובליזציה זה אומר שבמובן של השיחה שלנו עכשיו, זה אומר שעבודות עוברות ממדינות מפותחות לשווקים מתעוררים. נפשט את זה נגיד מארצות הברית ואירופה, למשל לסין והודו. עכשיו, ברגע שזה קורה, רמת החיים בשווקים המתעוררים, נניח בסין והודו, עולה. רמת החיים בארצות הברית ובאירופה צריכה לרדת, כי פה אנשים יותר מרוויחים כסף, פה אנשים פחות מרוויחים כסף. אז באמת רמת החיים בשווקים המתעוררים עלתה בעשור האחרון משמעותית. רמת החיים במדינות המפותחות לא ירדה. היא לא ירדה כי ברגע שהמודל שלך זה העושר, זה סיפור ההצלחה האמריקאי, ולא עד כמה אתה היית טוב עם עצמך, לא עד כמה אתה מילאת איזה שהם יעדים ערכיים שלך, אלא מה השגת, אם יש לך בית יותר גדול, אוטו יותר גדול וכו'.
אז אתה, גם כשאתה צריך להוריד את רמת החיים, אתה לא מוריד. איך אתה לא מוריד? אתה לוקח אשראים. הבנקים שמחים לתת אשראים, זה נושא לשיחה עם פרדור. הם שמחים לתת אשראים, מבחינה עסקית זה משתלם להם, גם למי שלא צריך. נתנו אשראים, אנשים שירו את רמת החיים הגבוהה על בסיס האשראי. המשבר שקרה בעצם ב-2008, שנגרר עד היום, זה החזרת המשוואה הזאת. זה בעצם, הרי רמת החיים פה לא פה צריכה לרדת, אז היא ירדה בבום. אתה אומר, רמת החיים במערב תהיה חייבת לרדת. היא הייתה חייבת לרדת לאורך עשור, היא לא ירדה במימון אשראי, ב-2008 ירדה בבום, והיא ממשיכה לרדת. שזה קצת קשה לכלכלנים, כי אתה יודע, כל התפיסה היום של כלכלה זה איך אנחנו צומחים, איך אנחנו עולים משנה לשנה, שזה גם יש פה איזה ערך מוטמע של ערכים מוטמעים, שעכשיו ההתפתחות שלנו היא בצמיחה כלכלית בהכרח. אז איך זה מסתדר? נכון, אבל כשאתה מסתכל, בעבר כשהסתכלת על צמיחה, אז הסתכלת על צמיחה של כל מדינה בנפרד, כי היא לא הייתה גלובליזציה, היו גם חסמים של מסחר, של מעבר מטבעות וסחורות ממדינה למדינה, והכל היום בעידן הגלובליזציה, אתה צריך להסתכל על העולם כמקשה אחת. זה עדיין לא זה, כי תל אביב ודימונה הם עוד לא מקשה אחת, אז זה לא כל העולם כולו. אבל ברגע שיש לך מעבר של תעשיות, שכל דבר אתה יכול היום לייצר בכל מקום בעולם, ואנשים, חברה שנמצאת בארצות הברית, עושה את הנהלת חשבונות בסין, כי זה יותר זול, אז, והמנהל חשבונות יושב שם, אז היום אתה מסתכל על הצמיחה של העולם כעולם. והעולם הוא צומח. עכשיו, אתה תיארת עוד דבר, אתה תיארת שככל שיש את המגמה הזאת של העברת העבודות או התעשייה למדינות אחרות, אמור להיווצר איזון. אבל דווקא רואים שהתהליך הגלובלי מביא לזה שנוצרו בעצם שתי כלכלות, איזשהו 0.01% שהם מאוד מאוד עשירים, וכל היתר. איך זה קורה? זה קורה כי, שוב, זו אותה בעיה ערכית שאנחנו דיברנו עליה, זה קורה כי הקפיטליזם כעיקרון הוא שיטה, הוא השיטה הנכונה כנראה, אבל הבעיה היא שהקפיטליזם הפך מקפיטליזם מוסרי, שזה מה שהיה צריך להיות, למה שנקרא קפיטליזם חזירי. זוכרים את טבעת המונח הזה, נדמה לי שלי יחימוביץ', קפיטליזם חזירי. ואותם אנשים שיש להם כוח, אותם אנשים שיש להם כסף, וכסף מתורגם היום לכוח, מנצלים את אותו כסף ואת אותו כוח כדי להגדיל את העושר. עכשיו שוב, העושר על חשבון מה הרבה? על חשבון החלשים. הרי כמות הכסף בערכים נשארת אותו דבר. גם אם נדפיס עוד כסף, כל אותם אנשים שרוצים לממן עזרה לחלשים באמצעות הגדלת הגירעון. הגדלת הגירעון בסופו של דבר זה הדפסת כסף. הדפסת כסף מביאה להורדה של הערך של הכסף, אוקיי? מביאה לאינפלציה, לריביות, לא נדבר על כל הדרך הכלכלי, אבל כאילו נשאר אותו סולם בסופו של דבר. כולם נפגעים, ובערכים אנחנו נשארים עם אותו דבר. אז אותו אחד שמרוויח, הוא מרוויח על חשבון משהו אחר. אז הוא מרוויח על חשבון החלשים, ולכן, כמו שאתה אומר, יש לנו 0.0 משהו שנהנה הרבה יותר מהצמיחה הכלכלית, בעוד המגזרים של מעמד הביניים והמעמד הנמוך בעצם סובלים יותר. אתה אומר בעצם שאי אפשר לפתור את כל המחאה החברתית, כל הנושאים שעלו במחאה החברתית, אי אפשר לפתור אותם בעצם באמצעות תקציב, באמצעות ניהול שונה של התקציב. לא, לא. יש דברים שאפשר לעשות בתקציב ועובדים עליהם, כמו למשל שקיפות של מערכת הביטחון. למשל, תביא לכמה מיליארדים טובים שיוכלו לזרום במערכת הביטחון לצרכים חברתיים נקרא להם. אבל אתה לא יכול לקחת לא מתקציב החינוך, לא מתקציב הבריאות, לא מכל המקומות האלה שהם גם ככה אין בהם וחסר בהם כסף. רק אתמול בלילה הייתי... אז אותם נושאים שעלו, אותם נושאים שעלו במחאה החברתית, שבסופו אפשר לפתור אותם. שבסופו של דבר המחאה כן באה לאור נגיד מה שאתה מדבר עליו, של איזשהו בעיה שקיימת, של חוסר איזון וחוסר שוויון וחוסר ערכים. נכון, אבל הפתרון לא יבוא ברמה הפוליטית, כי המחאה, ברגע שהיא כיוונה להחלפת הממשלה, שמה לדעתי נכשלה, כי תבוא ממשלה אחרת והיא לא תעשה משהו אחר בצורה משמעותית. הרי כל ממשלות ישראל, או רוב ממשלות ישראל הקודמות שאנחנו ראינו, בעצם שימרו את אותו דבר. כולם, ראשי הממשלות היו חברים של העשירים, אני לא מדבר על על בגין ושמיר והדור, באמת הדורות הקודמים, אבל בדורות האלה הרי כולם בסופו של דבר ברמה החברתית, כלכלית, ערכית, עשו את אותו דבר. ולכן החלפת השלטון לא תעזור פה. מה שיעזור זה החלפת הערכים או חזרה לערכים של פעם.
אומרת, אם אנחנו ניקח בחשבון, אם אנחנו נחליט שהגיבורים שלנו, המודלים לחיקוי שלנו, זה לא אותם אנשים שחומסים את החברות הציבוריות של כולנו, ואחר כך לא משלמים את הכסף לקרנות הפנסיה, אלא המודל לחיקוי האנשים אחרים, אז דברים פה השתנו. עם אותם אנשים שמרוויחים שלא ביושר, ואני שוב מדגיש שלא ביושר, כי להרוויח זה בסדר, להתעשר זה בסדר גמור. אותם אנשים שעושים את זה לא ביושר, אם הם לא יהיו כוכבי תקשורת, אם לא יסקרו אותם בכל אירוע שהם באים אליו, אלא להפך, אנשים יראו אותם ברחוב ויעברו לצד השני של המדרכה, כי אנחנו לא רוצים להתקרב אליהם, אז הם גם יבינו שאיפשהו הם טעו. וברגע שאנשים ירוויחו, אבל ישמרו על אמות מוסר, על מידתיות, על שמירה על החלש, אז המחאה החברתית תצליח. ואתה חושב שהמחאה החברתית לא כיוונה למקום של הערכים בצורה הקודמת שלה? ממש לא, אני חושב שרוב, אני לא אגיד רוב, אבל אני חושב שחלק ניכר מאלה שמחו, בסופו של דבר רוצים להיות, בסופו של דבר המודלים לחיקוי שלהם זה אותם טייקונים, זה אותם אנשים עשירים, גם הם רוצים את אותם ערכים, ולכן הם גם מכוונים לא למקום הנכון. שוב, המקום הנכון זה לא השדה הפוליטי, זה לא השדה התקציבי-כלכלי, כי שם אפשר לעשות לא הרבה, זה לא הבסיס של ה... כן, אבל אני אגיד לך מה יגידו אנשים שאתה תגיד להם, אוקיי, בוא נלך לפתרון ערכי. אז הם יגידו, נכון, אתה צודק, אבל שמע, פתרון ערכי זה עכשיו ייקח הרבה מאוד זמן, וגם זה לא משהו פרקטי שאני יכול לעשות מחר בבוקר, כאילו, אתה יודע, זה אי אפשר, איך נוצאים מזה עכשיו, תביא משהו לעשות, כאילו, מה עושים עם זה? עם זה אין מה לעשות. אין פתרונות קסם. אין פתרונות לדווחים קצרים. אחת הבעיות זה שכולם רוצים הכל כאן ועכשיו. אין פתרונות. אני רוצה רגע לחזור לנושא של מנהלי בתי השקעות. אתה יודע, יש לנו הזדמנות לדבר עם מנהל בית השקעות. נראה שאתם מנהלי בתי השקעות, בכלל כל מי שעוסק בתחום הזה נגוע בניגוד עניינים. זאת אומרת, אתם בבסיס של העבודה שלכם, אתם פועלים באינטרסים שלא יכולים לעבוד יחד. ניגוד העניינים, יש ניגוד העניינים, זה נכון. ניגוד העניינים הבסיסי ביותר הוא מה שדיברנו עליו עכשיו. זה אותו רצון להשיג כאן הכל ועכשיו. אני רוצה את הפתרון למחאה החברתית כאן ועכשיו. והניגוד העניינים בין מנהלי השקעות לבין הלקוחות שלהם נובע דווקא מהרצון של הלקוח להשיג את הרווחים שלו כאן ועכשיו. אין שום אפשרות למנהל השקעות, ואני אומר את זה בצורה הכי ברורה שאפשר, אין שום אפשרות למנהל השקעות להניב תשואה טובה, יחסית לשוק כמובן, כשהוא פועל לטווחים קצרים. מנהל השקעות שפועל נכון, שרוצה כן, לעשות כסף, צריך לפעול לטווח ארוך. אבל זה כבר, אתה יודע, זה הסתכלות של מנהל השקעות, מה יותר טוב לי, מה פחות טוב לי. אני מדבר על דברים מאוד בסיסיים, אותה אנליסטית שהמליצה על מניות של כימיקלים לישראל, ונכנסה על כך, מכיוון שבאותו זמן היא חתמה על חוזה עם כימיקלים לישראל. ובכלל, כל הנושא של ההתנהלות שלנו, של אותם מנהלי השקעות עם הכסף שלנו, הם מרוויחים מכמה מקומות. זאת אומרת, הם מרוויחים מהגלגול, הם לא יגידו למשל, לא שווה לך להשקיע, שים את הכסף שלך במזומן, זה לא יקרה. נכון. זה לא יקרה, כנראה. זה לא יקרה בין השאר בגלל ש... שוב, אני חוזר, זה הכל, זה אותו קונפליקט בין הלקוח למנהל השקעות. זה לא יקרה כי ברגע שמנהל השקעות יבוא ויגיד ללקוח, תשמע, כרגע לא כדאי להיות באגרות חוב, כי הריבית עולה, וכשהריבית עולה, אגרות החוב, המחיר שלהם יורד, לא כדאי להיות שם כרגע. והלקוח נמצא ב-30% מניות, 70% מהתיק באגרות חוב. מה שהלקוח יבוא ויגיד למנהל זה, תשמע, על ה-70% עכשיו אל תגבה לדמי ניהול. תחזור לגבות דמי ניהול כשתחזור להשקיע. מה המנהל רואה? הוא מאבד 70% מההכנסה שלו. סביר להניח שהוא עובר להפסדים. הוא לא יעשה את זה. זאת אומרת, יש פה קונפליקט, כמו שאמרנו בזה שהלקוח רוצה טווח קצר ואי אפשר להניב תשואה אלא בטווח ארוך. לפעמים צריך להיות מחוץ לשוק, אבל הלקוח לא ייתן שיגבו על זה דמי ניהול, למרות שמנהל השקעות ימשיך לעבוד באותו זמן, כי הוא ימשיך לבחון את השוק ולחשוב מתי להיכנס ומה לקנות שאני אכנס, אבל יש פה בעיה. הלקוח,
פתרון לעניין הזה שהלקוח צריך להאמין במנהל השקעות, אבל הלקוח לא מאמין במנהל השקעות בגלל ניגודי העניינים שאתה מדבר עליהם, וזו מערכת שמזינה את עצמה בצורה הפוכה והלא טובה. שזה מאוד מסוכן. זאת אומרת שהחברה בכלל אותה מאבדת את היכולת להאמין, או את, כאילו, זה בעצם האמא ואבא של כל משבר כלכלי, אובדן אמון במערכת הכלכלית הנוכחית. זה מאוד קשה, כאילו, איך אפשר להתמודד עם דבר כזה? כאילו, אתה יודע, היום בנקים זה כבר דבר מאוד לא סימפטי. עכשיו, אני לא, בוא נגיד שתסריט שבו אנשים יפסיקו להאמין לבנקאים, למנהלי השקעות, עכשיו לאו שעכשיו מוכר לי, איך אפשר קיים חברה ככה בכלל? אתה מאמין לבנקאי שלך? אני לא יודע, אני לא רואה אותו, אני עובד עם האתר אינטרנט, אני לא מתעסק עם... תראה, יש דברים איומים ונוראים שצריך לשים אותם על השולחן, ואני אתן לך דוגמה מאוד קטנה, אבל איומה ונוראה לדעתי. פנתה אליי מישהי לפני שבוע, יש לה 2 מיליון שקלים שקיבלה בירושה לקנות דירה. זה כל כספה, היא עובדת, מסתכרת, מרוויחה, מפרנסת את עצמה. הבנקאי שראה ששני המיליון שקלים עומדים לצאת מהבנק, ואז הוא לא הרוויח עליהם, הוא בא ואמר לה, תשמעי, 1 מיליון שקל תשימי בדירה, 1 מיליון שקל תקחי משכנתה, ואת הכסף שנותר בחשבון תשקיע. אותו בנקאי צריך לדעתי לשבת מאחורי סורג ובריח. למה? כי הוא נתן ללקוחה את ההצעה הכי גרועה שיכולה לקבל. היא תשלם על המשכנתה ריבית מאוד גבוהה, אוקיי? מאוד גבוהה. אם היא תשקיע השקעות מסוכנות, היא עלולה להרוויח הרבה, ואז זה בסדר, אבל היא עלולה להפסיד המון. והיא תישאר בלי כסף מהשקעות, עם משכנתה בריבית מאוד גבוהה, עם חצי דירה בעצם, היא תפסיד חצי דירה. במקרה הטוב שהיא תשקיע השקעות סולידיות, השקעות סולידיות יתנו לריבית הרבה יותר נמוכה מהריבית שהיא תשלם על המשכנתה, יש לה עמלות מאוד גבוהות על המשכנתה, יש לה עמלות על ניהול התיק, זאת אומרת, הבנקאים מרוויח גם מהתיק, גם מהמשכנתה, מהכל, ומכל מה שהבנקאים מרוויח, זה בדיוק מה שהלקוחה מפסידה. ומה היא רצתה? לקחת 2 מיליון שקלים, לקנות דירה ולחיות בשקט. וזה חוקי. וזה חוקי. שזה מחזיר אותנו לנושא המוסרי. כי בסופו של דבר אי אפשר לעשות רגולציה לכל דבר, ואז אנחנו מדברים חזרה על אותו שינוי... ערכי. ערכי נגיד, כן, אותו שינוי ערכי, שעכשיו צריך, ברגע שרואים את הבנקאי הזה, לעבור לצד השני של הכביש. עכשיו, בהנחה באמצעי התקשורת נשלטים על ידי אותם חבר'ה, אז איך אתה עושה שינוי? דרך העם. כמו שהעם בא ואמר, אני עושה מחאה חברתית כי אני רוצה שינוי, וזה בסדר, השינוי הזה הוא נכון, הוא רצוי, הוא מומלץ, רק אנשים לא ידעו לאן לכוון, כיוונו למקומות הלא נכונים, למקומות, אני קורא לזה, אני לא יודע אם הלא אשמים, אבל לאותו מקום ש... בסדר, זה היה ככה כבר השנים. של הטווח קצר. ולאותו מקום שגם לא יכול לשנות, ואם הוא ישנה בטווח הקצר, הוא יפגע בטווח הארוך. השינוי צריך לבוא בטווח הארוך, שוב, זה נוגד את הטבע שלנו של הכל כאן ועכשיו. ואותם מנהיגי מחאה שעכשיו דוחפים את החבר'ה להשקעות לא נכונות בטווח הקצר של לפנות לתקציב או לפנות... לבחירות. או לשנות ממשלה, אז אותם צריך לשים אחורי סורג ובריח, על פי אותה אנלוגיה. תראה, צריך פה, שוב, צריך שינוי. לא, לדעתי מה שצריך קודם זה לחנך את הציבור ליכולת לתחיית סיפוקים, ואז אם יהיה לו יכולת לתחיית סיפוקים, תוכל לדבר איתו על פתרון לטווח ארוך. או חינוך כלכלי, לדעת כמה כסף עולה לנו בעצם, הפנסיה שלנו למשל, כמה כסף היא עולה לנו, אנחנו לא יודעים, הרי אנחנו שמים, נכון? אנחנו שמים בעצם את הכסף שלנו, בתלוש המשכורת יש לי הפרשה לפנסיה עובד, יש שם איפשהו בצד השני הפרשה לפנסיה מעביד, אין לי מושג מה זה אומר, בסוף שנה, לא מזמן, אתה מקבל דוחות כאלה ככה, על מה שהיה שנה שעברה, אתה לא יודע מה היה שם, מה לקחו לך, נכון? אנחנו נכון. בעצם לא יודעים. נכון. מה הסדרי גודל שלוקחים לנו? כמה עולה לנו הניהול הפיננסי של, נגיד, הפנסיה שלנו, צורך העניין? פנסיה יכולה להגיע לחלק ניכר מהסכום שהשקעת. חלק ניכר זה תשובה מצוינת, אחוזים? לא, אבל באמת, מה זה? 5%, 30%, כמה? אתה... תראה, אתה יכול לנוע בטווח הזה. אני יכול להגיע, אני יכול לנוע בטווח הזה, זה אומר שאני יכול להגיע גם ל-30. לא, זה קצת מוגזם, אבל תראה, אחד הדברים שכן צריך לעשות, קודם כל היום בעידן של המעבר מקרנות, מקרן לקרן ומקופת גמל לקופת גמל בקלות,
זה משהו שיש בו בעיה, כי שוב, אנחנו לוקחים את אותם מכשירים באמת ארוכי טווח, מכשירים ל-20 ו-30 שנה, ומתחילים לדעות אותם לטווח של חודש, ואז אנחנו דופקים לעצמנו את הצועה, כי אותם מנהלים גם מתחילים להסתכל על הצועה החודשית שלהם, אבל מעבר לזה, יש בזה יתרון של יכולת המיקוח שלך. כן, טוב, אנחנו נצטרך, זה איזשהו נושא שאנחנו נצטרך לדבר עליו. אתה צריך ללכת ללמוד להיות יועץ פנסיוני, ואז תוכל לשאול בשגר. ואז אני אהיה מסודר. לא, זה בעיה, אם אפשר לסמוך על אף אחד. אז זהו, כאילו, תדפוק את האחרים, זה כאילו, זה לא יכול להיות שזה המסר. לא יכול להיות שזה המסר. מה שלדעתי הכי מסוכן זה באמת החוסר האמון, כי אם אני כבר לא יכול להאמין לאף אחד, אנחנו נודה לך, ונקרא את הסנדלרמי... רגע, אבל משפט אופטימי לסיום. לא, תן איזה עצה. משהו מהספר, אתה יודע. מה אתה שולח את האנשים הביתה, משהו. מה, ספר? לא, בכלל. נגיד אתה מסיים את הספר, יש איזה עצה פרקטית. מה אנחנו עושים עם זה מחר בבוקר, אתה יודע? הספר הוא ספר קריאה, הוא ספר שצריך לקרוא אותו וליהנות ממנו. אני יודע שהרבה קוראים אותו, כי כמו שאמרתם, הוא כבר שבוע רביעי ברשימת רבי המכר. אבל אני חושב שבאמת הספר הוא בא ומעבר לסיפור מסע באמת מאוד מרגש של משפחה עם כל מה שקרה לה מאז ועד היום שזה אותו פער שקיים, יש פה איזושהי התמודדות של כל הערכים שלנו היום, של כל ה... בין אם זה תאוות הבצע, בין אם זה הריצה והרצון להצליח ולהשיג את החלום האמריקאי, לבין החיים הפשוטים והערכים של פעם, ואני חושב שכל אחד יכול לקחת מזה את ההתמודדות שלו עם שני הדברים האלה. אנחנו נאחל לך בהצלחה, ארז צדוק, מנכ"ל בית השקעות וסופר. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. מעברון, ואנחנו בנושא הבא. אנחנו חיים בעולם המודרני שהופך להיות גלובלי ואינטגרלי מיום ליום. אנחנו נהיינו תלויים אחד בשני בצורה קיצונית. עולם שבו הכל קשור בחוטים שנראים ושאינם נראים לעין, והכל משפיע על הכל. בהחלט מה שאני עושה כרגע יכול להשפיע על החיים של אדם בפיליפינים וביפן ובזמביה, ואותו דבר ההפך. דווקא היום, כשהדבר הקבוע היחיד הוא השינוי, אנו חייבים ללמוד כיצד להתקיים ולנהל את עצמנו בחוקי המשחק החדשים. אני חושב באמת שהאנשים, כולנו, ביסודנו, התאים שלנו משתפים פעולה. היד הזו שנוגעת כאן, הכל עובד על בסיס של שיתוף פעולה בציפורן ובמוח וכל מה שביניהם. וזה ביסוד ההוויה האנושית, ואני חושב שיש איזה סוג של שיבוש שאנחנו לא לומדים את זה. ביחד יש לנו הרבה ידע וניסיון לתרום לחברה, להאיר את הבעיות ולהציג את הדרכים הפתוחות בפנינו. פינת האינטרנט, טל מנדלבאום, שלום. ערב טוב, שלום. מציע. נו, מדברים על שקיפות שלטונית. שקיפות של תקציב הביטחון דיברנו. כן, דיברתם על איזשהו שינוי שאולי צריך לקרות, אז חלק ממנו אולי יותר השתתפות של הציבור, גם בלדעת מה קורה, איך התקציב מחולק, איך הרשויות המקומיות שלנו פועלות. את הפנסיה שלו לא מבין, את רוצה שעכשיו מבין את זה? בדיוק, מה נכניסה אותי פה. וגם בכלל... כמה מרכבה עלה, סליחה. וכל מה שקורה, אז באמת התפרסמה כתבה מאוד מעניינת בכלכליסט על הנושא הזה, כותב שהמסע לצדק חברתי מתחיל בחופש המידע. זאת אומרת, כדי שאנחנו נדע איך באמת לפתור את הבעיות שלנו, אנחנו צריכים לדעת מה המצב. אז המצב בישראל מסתבר לא משהו בנושא הזה של שקיפות שלטונית. בארצות הברית ובבריטניה למשל, יש אתרים שנקראים usaspending.gov ו-where does my money go. שזה מאוד עוזר להם למנוע את בעיית החוב. שזה לא, אולי לא עוזר, אבל לפחות יש איזשהו מאמץ לידע את האזרחים ואיך הממשלה מחלקת את הכספים. בכל היום נגיד להיכנס... לאתר ולראות איך ממשלת ארצות הברית מחלקת הכספים בין המדינות. כן, ובישראל לעומת זאת יש כל מיני עמותות שמאוד מנסות לקדם את זה, אבל בקושי רב, התקציב הלאומי שלנו היה הרבה שנים מאוד כזה סודי, התקציב המלא והאמיתי, וגם היום מאוד קשה להשיג נתונים על איך התקציב מועבר ממשרד למשרד, ומי שממש רוצה ומתקש. ויש את חוק ההסדרים וכל הסיפורים האלה. אני מתאפק לא לצחוק עם הדוגמה של ארצות הברית, אבל לפחות יכול להיות שזה יוריד קצת את כמות הקומבינות, אתה יודע, כי אז אי אפשר להוציא כל כך הרבה... כסף, אתה יודע, למכרזים של החבר ושל השכן. כן, סליחה.
כן, אין ספק שזה לא פותר את הבעיה, אבל זה לפחות איזשהו צעד לכיוון של לשתף את האזרחים ולייצר יותר חיבור ושותפות. כותבת על המצב בישראל דוקטור תהילה שוורץ אלטשולר מהמכון הישראלי לדמוקרטיה, שהגישה ששולטת בגופים הממשלתיים היא עדיין של שמירת המידע החסוי. כאילו יש כאלה שמאוד אכפת להם, אבל הרוב אומרים, המידע שייך לי, אני מיניסטריון המידע, ואני אעשה הכל כדי לא לתת לכם אותו. היא פרסמה איזשהו מחקר מקיף, ולהערכתה ישראל נמצאת בשלב מאוד ראשוני בכל הנוגע לשקיפות. באזור אפריקה שם, כן? כן, ידע זה כוח. בסך הכל כן. ידע זה כוח. ואם אני יודע, בכלל, אם יש לי את התקציב, אני שולט גם על הידע וגם על התקציב, אז למשל, תלוי איך הידע מועבר, אבל שנייה. ברשויות המקומיות, קצת נתונים. בכל זאת, שליש מהרשויות לא פרסמו נתונים לגבי מכרזים עירוניים, מתוך איזשהו מחקר שערכה עמותת שקיפות בינלאומית ישראל, היא בדקה 50 ערים, מתוכם שליש לא פרסמה בכלל איך היא חילקה את המכרזים האלה. זאת אומרת, שזה נושא שהוא ממש פתח לשחיתות. במיוחד נושא הקומבינות המקומי. כן, ורק שני שליש פרסמו את התקציב העירוני השנתי, והרוב הציגו את זה בצורה שהיא לא הייתה ממש קלה להבנה ולניתוח, ואמרנו שאנחנו האזרחים צריכים שזה יהיה פשוט, וגם צריכים לא את הכלים. לא רק פשוט, אנחנו צריכים, כדי לעשות את הידע משמעותי, כי כל המחקרים מראים שידע לבד לא משנה התנהגות. Okay. אני אגיד לך כמה קלוריות יש במשהו, תמשיך לאכול את זה. אני כתוב לך על הקופסאות סיגריה, אישון הורג, תעשן יותר. זאת אומרת, ידע לא משנה התנהגות, אבל כשאתה עושה את הידע חווייתי, כלומר, אם עכשיו אני יודע שאותו מכרז, או אותו לא יודע מה, זה בא במקום משהו אחר אצלי עכשיו, כאילו, אני מקרב לעצמי את מה שאני מפסיד בהווה, אז יכול להיות שהידע יזיז אנשים לעשות משהו. אם עכשיו אני אומר לך, תשמע, פנסיה שלך עכשיו, אני יודע מה, עכשיו לוקחים לך עוד 0.01% מהפנסיה. אתה אומר, עד הפנסיה, מה אני אעשה עם זה, כאילו לא יודע כלום, לא מזיז לי כלום, נכון? אבל אם אני אומר לך, עכשיו תראה, לקחו לך 0.0% מהפנסיה, עכשיו תראה, זה רן קורץ בן 60. הוא יכול להיות על יחטה בים, או שיכול להיות רעב ללחם. זה ההבדל בין 0.0%. ואז יש סבירות יותר גבוהה שתעשה משהו עם הידע, מבין? כן, צריך כלים לנתח את הידע. אז באמת הנושא אולי הכי מעניין בהקשר הזה של שיתוף בידע, זה גם שיתוף של ציבור באתגרים שהממשלות עומדות בפניהם. למשל, בארצות הברית יש אתר שנקרא challenge.gov, שפשוט מפרסמים שם כל מיני אתגרים שהמשרדים השונים של הממשלות עומדים בפניהם. כן, זה ראיתי שבוע שעבר, לא שבוע שעבר, חודש שעבר, נאסא. נאסא פרסמו איזה פרויקט שהם הזמינו אנשים להציע פתרונות איך לפתור את בעיית הפסולת בחלל, כי אין לך מה לעשות עם פסולת בחלל. יש פסולת בחלל, עכשיו אתה עשה איתה, אין לך איפה להטמין אותה או לשרוף אותה. אז בעיה. אז זהו, אנחנו מדברים היום הרבה על כל הנושא של חוכמת ההמונים, שהידע היום נמצא בהמון, ההמון יכול למצוא פתרונות הרבה יותר יצירתיים. אז באמת בארצות הברית יש את ההבנה הזאת ומתחילים יותר ויותר לשתף. גם בישראל יש איזשהו צעד ראשון לכיוון, יש אתר שנקרא שיתוף.gov.il, אפשר להיכנס אחרי התוכנית ולראות. הקים את זה השר לשיפור השירות לציבור, מיכאל איתן, ואזרחים יכולים להצביע לשם כל מיני, לגבי כל מיני נושאים, אבל יש ביקורות שרק חלק מהנושאים מוצגים, ואין ממש ייצוג של כל משרד ממשלתי, ועדיין יש הרבה מה לשפר. וגם בנושא הכלכלי יש תרומה לזה שאנשים יכולים לדעת בעצם כל מיני דברים, כי יזמים יכולים להשתמש במידע מאוד חשוב בכדי לייצר כל מיני אפליקציות. מסתבר שזה משהו שהולך מאוד מאוד חזק היום בחול. למשל, בעיר ניו יורק, איזה מישהו עשה אפליקציה לרוכבי אופניים, כמו ווייז, שכל אחד יוכל לבחור לעצמו מסלול אופניים מיטבי. אבל בשביל זה הוא צריך מידע מהעירייה. יפה. אז שקיפות שלטונית, זאת אומרת, היא חשובה, המידע הוא חשוב, שרוויץ אומר, תלוי איך מעבירים אותו. כן, אני אומר שקיפות, אני אומר ידע צריך לבוא עם היכולת, או בצורה חווייתית, או עם היכולת שמאפשרת לך לנוע לפעולה. כלומר, גם לעודד אותך לנוע לפעולה, וגם לתת לך מקום לנוע לפעולה, ואז הידע הוא מועיל. אם לא, הידע הוא משתק. תחשוב עכשיו, כולם יעשו שקיפות, קבל נתונים מהבוקר עד הערב. מה אתה תקרא נתונים? אתה תהיה באינפורמיישן אוברלוד, כבר לא תרצה לראות אף אחד. ויש עוד איזו נקודה שאלה. משפט. אין לך יותר. שיש היום כבר איזשהם יוזמות גם של שיתוף בין אזרחים. זאת אומרת, לא רק בין הממשל לאזרחים, אלא ממש בין אזרחים, שזה קצת מתחיל איזושהי ערבות הדדית בין אנשים, בנוגע לכל מיני אתרים של אסונות, אז מתחילים לעלות מיד אתרים שהם, זה נקרא ושהידי.אינק, זאת חברה שעושה את זה, אתר שמפרסם את מקומות האלימות, מקומות הפשע, מקומות בעייתיים.
שיתוף פעולה. כן, אתה מרגיש שהפשע שראית, זה לא לבד. במקרה אסון, שוב אנחנו חוזרים לעניין הזה, במקרה אסון אנחנו... זה נקרא להתקלל בצער הציבור. ממש, סייעת לנו מאוד הפעם. אני רוצה מאוד להודות לך, טל מנדלבאום, תודה רבה לך, ערן שרביס, נגיד תודה גם לארץ. מדהים לזה, אתר תיכנס אחר כך. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו, אנחנו אפקט הפרפר להתראות. שהידים, תודה רבה.